עוברים עכשיו לשימון ריקלין, סמוך למשכן הכנסת. ערב טוב, שימון. אכן, סמוך למשכן הכנסת, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים כאן ליד משכן הכנסת, וכנראה במה שנראה כתגובה מיידית של היועץ המשפטי לממשלה ומערכת הצחוק, מערכת החוק של מדינת ישראל, עקב החשיפות המדהימות של עמית סגל, אנחנו שומעים שלוינסון מפרסם, אבי גרינצייג, שהיועץ שוקל להוציא עכשיו פתאום מיידית לנבצרות מהותית שבחזקה בריבוע היא נבצרות קשקשנית, או אומר... כל מיני המצאות, שרק לפני שבוע הוא אמר שזה בסדר גמור. לא, משהו חדש. הוא אומר שבגלל שנתניהו משתמש במעמדו בשביל לטפל בעניינים של המשפט שלו, אז זה מכניס אותו לאיזשהו מקום של נבצרות מהותית. בעצם הוא אומר, כל אדם שגם יש לו חיים עצמאיים, אפשר להכריז עליו בנבצרות. האם אני חושד בקשרים כאשר אני אומר שיום אחרי יום הפרקליטות סופגת מתחים שמראים כמה הם שקרנים, כמה שי ניצן משקר, וחברים, אני לא מתלהם, ואני לא אומר דברים לא נכונים, זה שחור על גבי לבן. שי ניצן שקרן. זה כבר עובדה, זה, נכון? זה קרב, עובדה. הם יצאו עכשיו להגנה. הם פשוט יוצאים להגנה, לקרב מגדנה. הם כן. רוצים להסיט את הדיון, לזה שנדבר על משהו אחר. אז הנה אנחנו מדברים על משהו אחר, אבל גם אם נדבר, אנחנו נמשיך להגיד את האמת על הפרקליטות. אבל בואו נשמע מה חושבים באופוזיציה. ערב טוב לחבר כנסת יבגני סובה. שלום שמעון, שלום אבי. ישראל ביתנו. אני רוצה להתחיל איתך מהחשיפות של עמית סגל על הפרקליטות. מה דעתך? קודם כל, אני אגיד לך מה דעתי. זה קוטע את השרשרת ההדבקות? אני שואל אותך ברצינות עכשיו, ההתעסקות הזאת. זה מקדם אותנו למשבר, פתרון כן. של המשבר זה הכלכלי? זה קוטע את שרשרת ההדבקות של האשמות שווא. זה מה שאתה אומר. היושב ראש מפלגה שלך מכיר את זה היטב. כן. אני חושב שהוא בעצמו אמר שהוא סבל מאפליה, מרדיפה. נשיא המדינה קרא להם כנופיה. אז אם זה נכון, זה קוטע פה שרשרת הדבקות, או, אמרת לא פה משפט פשוטה. יפה, אם זה נכון. מה אתה אומר? אני... עמית סגל משקר? לא, לא, חס וחלילה. אוקיי. אני לא משתמש, למרות שאני יכול להגיד שקרן ולהסתתר מאחורי חסינות של חבר כנסת, אני בחיים לא אמרתי על איש שקרן. אני פשוט חושב שהוא יראה דברים אני... שחור על גבי לבן. שמעון, גם כעיתונאי אף פעם לא אמרתי שקרן לבעל תפקיד ציבורי, וגם לא אמרתי שמישהו מרמה... אני אבל שאני ניצן שיקר, אתה אומר לי בעצם לא להגיד את זה? אני, קודם כל, אני מציע לא להגיד שקרן לאנשים. אוקיי. אתה יכול להגיד שאתה לא מדייק, אתה טועה, אתה חושב שאתה טועה, אבל כשאתה אומר, שנייה, כשאתה אומר שקרן, וזה, אגב, זה אני מלמד את הילדים שלי, בחיים אל תגיד שקרן על בן אדם, שי ניצן אולי לא דבר אמת, תמיד זה יכול להתהפך עליך, ואתה לא יודע מה היה שם. אבל הוא כתב, הוא כתב מילים. חוץ מזה, גם שי ניצן לא נמצא בשידור שלך, אז תן, מה שנקרא, כבוד לבן אדם. תגיד שהוא לא דייק, לא דייק. תגיד דעתך, אבל אני לא אקרא לאנשים שקרן. עכשיו אני, רגע, שנייה, רגע, עוד לא עניתי לך לשאלה. עכשיו באשר לאביגדור ליברמן. תשמע, לאביגדור ליברמן אכן היו טענות. כשמערכת המשפט, כמה אנחנו, נתניהו נכנס ב-2009, פעם שנייה לתפקיד ראש הממשלה. 11 שנה לנתניהו היה טוב, מערכת המשפט, הוא לא תקף את מערכת המשפט. מתי הוא התחיל לתקוף את זה? רק שהתחילו המשפטים שלו. אני אישית, אני, חבר כנסת יבגני סובה, דבק למשפט של בגין שיש שופטים בירושלים. לך למשפט, תצא לנבצרות. אני גם הצעתי להגדיל את הדבר. למה לצאת לנבצרות? אני גם הצעתי... רגע, החוק לא דורש בנו לצאת לנבצרות. כן, לא, אבל אנחנו מבינים שבגלל, אם היה לו 61 ויכול להמשיך לראש ממשלה, סביר להניח שהמצב זה היה בסדר. אבל אין לו... יש לו כרגע אצבעות יש לו. אין לו אצבעות 61 בשביל להמשיך להיות ראש ממשלה. אין לו. זה בדיוק הנקודה. יש לו הסכם? או, אבל שאלה הוא לא רוצה, אבל לא רוצה לעבוד בהסכם. בשידור שלכם אני אמרתי שגנץ לא יהיה ראש ממשלה. גם עכשיו אתה אומר את זה? אני אומר גנץ לא יהיה ראש ממשלה, לפי הסכם זה הוא לא יהיה ראש ממשלה. נתניהו כרגע חושב איך להימנע מהמשפט. זה כל כך גרוע, אגב, זה שגנץ לא יהיה. לא, אני לא אמרתי גרוע לגרוע, אמרתי עובדה. כרגע נתניהו חושב איך לא לעמוד במשפט. אם נתניהו היה מאמין שהוא ילך למשפט, יוכיח את חפותו, אגב, אני חושב שהוא, אני מאחל לו באמת שהוא יצא זכאי. אני לא חושב שזה דבר טוב לראות את ראש הממשלה נכנס לכלא. אני כאב לי, כאב לי, כאב לי, מה שמנדלבליט עושה עכשיו זה שימוש בנשק יום הדין, להשתמש בנבצרות מהותית, שאיש לא מבין מה זה מהותי, כי הוא רוצה בעצם, זה אני מוסיף, היא לא אמרה את זה, הוא רוצה להסיט את כל הדיון. יבגני, יש בעיות בפרקליטות. הנה, בלי שקרים ובלי סיפורים. תודה, יש בעיות בפרקליטות? אתה יודע מה זה נשק יום הדין? ב-2013 חשפו את הפרוטוקולים של יום כיפור. הוא חבר כנסת. ושם
לשאלה, האם ישראל הייתה קרובה להשתמש בנשק יום הדין, רק אחרי כעבור 40 שנה, גילינו שיכלנו להשתמש במשהו שהכחשנו שבכלל יש לנו את הדבר הזה. יש בעיות בפרקליטות? אני אומר לך שאני לא מכיר את זה. אני גם לא עומד בצוות. אני גם אגיד לך עוד משהו. רגע, שנייה, אני אתן לך עוד משפט. שנייה. תודה, קודם כל, כשריקלי נותן מחמאה זה בסדר, אבל תקשיב, תן לי רגע להגיד משפט. תן לי עוד משפט אחד. כשאביגדור ליברמן היה באמת בסיפור, זה היה ב-2000, כשהוא התפטר מתפקיד שר החוץ, זה היה ב-2012, אם אני זוכר נכון. הוא פנה לבגץ, והוא ביקש לזרז את התהליכים נגדו בשביל שהוא יעמוד במשפט. שנה התנהל המשפט, הוא יצא זכאי, חזר וכיהן כשר החוץ בממשלה, שהיה ליכוד ביתנו ביחד עם הליכוד. מה שאני אומר היום, שמשפט נגד נתניהו, ואתה כאיש ימין, כמעט בטוח שאתה תסכים איתי, זה לא משפט נגד הימין. היינו השבוע... לא, מערכת חוק נגד הימין. היינו השבוע, תקשיב, תקשיב רגע, ריקלין. זה משפט נגד כל הימין. רגע, עזוב אותי שי ניצן. מה זה אינטרסים של המדינה? עזוב אותי שי ניצן. אני אומר לך, אנחנו השבוע ביקרנו בהר ברכה. היינו, מה זה השבוע? סליחה, ביום חמישי היינו לא, ביום ראשון היינו בהר ברכה. סליחה, השבוע. אני כבר התבלבלתי מרוב העבודה פה בכנסת. תחקירים, תחקירות תחקיר. אנחנו פגשנו את ראשי מועצת יש"ע. דוד אלחייני, יוסי דגן. כולם אומרים, בבירור, המשפט של נתניהו זה לא משפט נגד הימין. תפסיק להסתתר מאחורי המשפט שלך, תבוא, אתה רוצה, אל תגרור את הימין למשפט שלך. כן, אבל הבוחרים כן נתניה... חושבים ככה, וזה בסוף זה מתחיל ונגמר סליחה, בהם. סליחה, אם בוחרים היו מאמינים שנתניהו חף מפשע, הוא היה מקבל 61, עובדה שהוא לא קבל 61. אז יש אחוז מסוים, אתם שאלתם מה אני חושב על זה? חופן מנצח. חופן, אתם באופוזיציה. 61 אין לו, שלוש פעמים. רגע, שנייה. הוא ראש ממשלה, די. צדיק. כתוב לי, נוסעתי עם גני סובה, אני עושה ווייז, אתה באופוזיציה. בסדר. אתה באופוזיציה. אז אני שמח שאני באופוזיציה. אתה קורא לממשלה הזאת ממשלת ימין? אני כבר חשבתי שמשפט אחד אני אמין לך. אתה מאמין שזאת ממשלת ימין? אתה שמח באופוזיציה? אני לא אמרתי שמח, אני שמח שאני לא... אמרת שאתה שמח. שמח שאני לא בתוך הממשלה הזאת. למה? אני שמח שאני לא בתוך הממשלה הזאת, כי הממשלה הזאת... אין לה שום קשר לממשלת ימין. ממשלת ימין. עוד הפעם. כל הבחירות זה בגללכם. שלוש פחות בחירות. בואו נסכם. זה כי אתם לא רוצים ללכת לממשלה. חבר'ה, בואו נסכם. אתם שואלים, אני עונה, אתם לא חייבים להסכים. לא, אבל לא חייבים להסכים. תן לי לענות. אני שמח, וכולנו שמחים שאנחנו לא חלק מהממשלה הבזויה. הזאת, כי זה לא ממשלת ימין, זו ממשלת נתניהו חרדים. בוודאי שזה בזויה. לא, בזויה ממילה ביזיון. בזויה ממילה ביזיון, כי מה שההחלטות שמתקבלות בנושא הכלכלי ובנושא קורונה, זה ביזיון. זה אני מותר לי להגיד, וזה אני אומר וחושב. יש ממשלה שאתם כן תיכנסו אליה? אני חושב שהממשלה... או שאני דבר לא רוצה להיות האופוזיציה. לא, אנחנו אמרנו את זה, גם הלכנו את זה על הבחירות שלוש פעמים. ממשלה ליברלית ציונית. תקשיב, ממשלה ליברלית ציונית. כשממשלה מקבלת החלטה בעניין הסגר, ומקבלת החלטה, ואחרי זה מתקשר ליצמן וגפני לנתניהו, והוא משנה את דעתו, זאת לא ממשלת ימין. זאת לא ממשלת ימין. אתה לא תצליח לשכנע אותי. אני שואל אותך שאלה, שאלה פוליטית, אוקיי? עד עכשיו לא דיברנו פוליטיקה? נראה לי שלא, עוד לא. אם יש ממשלת אחדות כבר, למה שיקחו אתכם? הרי בסוף מפלגות החרדיות הם כפול ממכם במנדטים. עובדה שהם לא הצליחו להגיע לסיכומים, עובדה שכחול לבן התפרקה, עובדה שבני גנץ רימה את בוחריו, עובדה ש... אז אוקיי, אז אחדות כבר לא הבנתי. אתה אומר כבר אין אחדות. לא, אני חושב, בוודאי שיש אפשרות. אתה רואה את לפיד וביבי יושבים יחד? אני רואה, שאם אתה שואל אותי איזה ממשלה אני רוצה, אני רוצה שתהיה ממשלה ליברלית וציונית. זה מה שאני רוצה. אז אתה רואה את ליברמן ונתניהו יושבים ביחד? לא, עכשיו לא, מה פתאום? אין סיכוי בשום מקרה? עכשיו אין מצב. אחרי מה שהוא עושה, אחרי שהוא מעשה, כמעט ואין סיכוי. בוא תרשה לי לחזור לכובע שלי כפרשן לפני כמה שנים. אני כמעט ולא רואה. כחרדי, אחד הדברים שנתניהו, כי נתניהו כרגע, מה שהוא עושה, וזה התרבות הכי גדולה, הוא לא פועל מתוך שיקולים הלאומיים, הוא פועל מתוך שיקולים אישיים. אני אומר לכם ש-23 בדצמבר, השלום עם האמירויות, תקשיב, שמעון, תקשיב, אתה קופץ ישר לנושא כל כך חשוב שעוד 10 דקות צריך לדבר. תקשיב, אם עד 23 לא הגענו עליו, אז אמרת מילה טובה. קודם כל, אני מברך את השלום, ואני אמרתי מילה טובה גם באותו יום שאנחנו נודע לנו על הדבר הזה. מחמוד בן זיאד מודה לך. תודה רבה. תודה רבה, ואנחנו מברכים על הדבר הזה, רק שהשלום הזה, קודם כל צריך לברך את טראמפ ולהגיד לו תודה רבה על זה שהוא עשה. זה לא ביבי. כן, לא, זה גם ביבי, אבל זה לא זה. לא, לא, תקשיב שנייה רגע. אם עד 23 בדצמבר, ואני אומר לך, סיכוי קטן מאוד שהתקציב עובר, ואין סיכוי שהתקציב עובר, אוטומטית הולכים לבחירות. מתי? במרץ. 90 יום על פי החוק. כשהכנסת תתפזר אוטומטית, ואתה לא תוכל לקבל עכשיו, אנחנו למה הצבענו נגד תחיית תקציב? כי אמרנו, זה לא הגיוני, יש ממשלה 62, תקבלו תקציב. כלכלה חייבת תקציב, כלכלה חייבת ודאות. אתם
לא מסוגלים, אני לא רוצה להשתמש במילים לא יפות, נכון? אבל אפשר להגיד פה משהו. הממשלה הזאת, הממשלה של כלומניקים לא מסוגלת לקבל תקציב. לא הבנתי, עכשיו... שי ניצן אסור להגיד שקרן. כלומניק זה לא שקרן. ביציון, זה הכל מותר. שימון, כלומניק... אני באת לך שליברמן איתכם, אני הייתי עולה... כלומניק זה לא שקרן. להרבה מקומות. כלומניק זה לא שקרן. כשאתה עומד על המילה שלך... כולם רצו ללכת איתם, אבל אז בסיבה ראשון פתאום הפתיע אותנו. כשאתה עומד על המילה שלך, ואתה לא משנה את המילה שלך, ואתה אומר, אני... למי אתה מתכוון? אתה מתכוון ליברמן? לישראל ביתנו אני מתכוון. שאנחנו אמרנו, ניכנס לממשלה... אתה הרי לא מבין מה הוא רוצה. הוא יכל להיות על גג העולם, הוא יכל להיות ראש ממשלה ברוטציה, שר ביטחון, הכל. ראש ממשלה ברוטציה. מה הפריע לו? בממשלת ימין חרדים. רגע, בשביל מה? בשביל שיגידו לך שאתה לא יכול לעשות מה שאתה הבטחת לבו. לקדם את האג'נדה שלו, אם היינו יודעים מה היא. מה זה אג'נדה? אתה יודע מה האג'נדה שלנו? הוא הבטיח לבוחרים שלו ללכת עם המשותפת? האמת שלא. אנחנו לא הלכנו למשותפת. הצבעתם ביחד, אנחנו באמת. הוא שאל אנחנו אמרנו, אנחנו רוצים א', ב', ג', ד', אתה רוצה שאני אחזור על הממים שלנו שהצגנו בבחירות? אין שום בעיה, יש לך זמן. אתם החברים הכי טוב של החרדים. משה לאון וליברמן, אנחנו הולכים לדירת ירושלים. יש לך עוד... יש לך עוד טעות. בוא, אתה כמה שנים אתה פרשן פוליטי? כמה שנים? חצי שנה. אתה כמה שנים? אני בן 8. רגע, בוא נספור, כמה שנים משנת 99 ישראל ביתנו ישבה בממשול? ומה קרה לשבועי? רגע, בוא, שאלת אותי שאלה, אני עונה לך בשאלה. 80% מהקריירה של ליברמן הוא ישב ביחד עם החברים בממשלה. עובדה שאתה טועה ובגדול. אני יכול לתת יותר מזה. אתה תקשיב לי טוב. אבי, אתה מדבר עם פרשן פוליטי של 15 שנה. בוא נספור, ממשלת ברק, ישראל ביתנו הייתה בחוץ. נכון. ממשלת שרון, תקשיב שנייה. מה זה חרדים? חרדים היו בברק. מה זאת אומרת? שס היו... אני אעזוב את הספירה. רגע, שנייה. חבר'ה, אני אוהב את הערוץ שלכם, אבל תנו לי לסיים את התזה. מתוך 20 שנה, 15 הוא ישב עם החרדים. עובדה שלא. תקשיב, נבונה. 9 שנים... פעמיים, שתי ממשלות, כשהיה ברור שזה הקו, אם אתה עובר את הקו הזה, סטטוס קוו נגמר. אז זה לא רק זה, רץ איתם בערים מקומיות בלי סוף, בצפת, בערד, באשדוד, בהמון מקומות. אני מכיר את הבריתות האלה, אני מכיר את הקשרים האלה. אני אומר לך מה יש בשנה וחצי מאז אפריל 2019. היה עכשיו שנתיים של פיצוץ. יש דברים שאתה הולך לבוחר, מבטיח, ואתה מקיים. אנחנו בניגוד לכחול לבן, ובניגוד למפלגות אחרות, עמדנו בהבטחות. עכשיו אני אשאל אותך עוד שאלה. נתניהו 3 פעמים הבטיח סיפוח. יש סיפוח? יקרה, אין סיפוח. יקרה. אין סיפוח. חבר'ה, סו ל4-1, תקשיב לי טוב. שמעון, סע ל4-1, דבר עם יוסי דגן, דבר עם אלחייני, אתה תראה שהסיפוח לא קיים. תפסיק לעבוד על הציבור הימני שלך, נו באמת. אתה מכיר את אופר שלך? מכיר אישית, כן, לא כזה קרוב, כן. אופר שלך התגרת יאיר לפיד ואמר, בוא נעשה פריימריז. אתה גם מתכן לעשות פריימריז? למה אני צריך? לאתגר את ליברמן? תשמע, קודם כל... השתגעת, תגיד לי, מה? מי מאתגר את ליברמן? אני אומר לך פה, תרשום. ליברמן, אני צחקתי. תרשום. יבגני סובוב, שוטו. ריקלין. אתה עוד צעיר, ריקלין, אתה עוד בחור צעיר. זה לא הוא, אתה גם אדם צעיר, מה יש לך? זה לא... תשים קאט על הקטע הזה. אני רוצה להגן עליו, הוא בחור טוב, הוא בא אלינו. ריקלין, תקשיב. אני שומע, אתה כבר לא ברשימה, אגב. תקשיב. 300% כמה שנים ליברמן יושב ראש? גם את זה אתה לא יודע עובדתית, משום שכל פעם שיש בחירות, מרכז המפלגה מאשר את יושב ראש המפלגה. את זה לא ידעת, אני מגלה לך את זה. מי מתמודד מולו? מה זה קשור מי מתמודד? יאיר לפיד, מישהו יתמודד מול יאיר לפיד? מה אנחנו פה ברוסיה? מרכז המפלגה מאשר את זה? או, תגיד לי מה, אתה סגן השר איציק כהן שאתה מדבר ככה? לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. ריקלין, בוא, אני... כמה שנים ליברמן יושב ראש? תקשיב. בוא נחשוב שאני התעלמתי מהמשפט שלך שאנחנו ברוסיה. בסדר, אני גם לא נולדתי ברוסיה, אני נולדתי באוקראינה. לכולנו יש מוצא רוסי, אז... ליברמן נולד במולדובה, בוא נתקדם הלאה. כמה שנים ליברמן יושב ראש? מ-99, כשהוא יעשה את המפלגה. כמה? אתה יודע שאני עליתי ארצה ב-97, ראש הממשלה נתניהו, ועד היום הוא ראש הממשלה, ואני 23 שנה, אני חבר כנסת ועדיין ראש הממשלה. אתה יודע מה, באמצע הפוגה היה לכם. הוא נבחר. בסדר, גם ליברמן כל פעם, אנחנו גם מקבלים תוצאות של, מה, אנחנו לא, תגיד לי, מה, מישהו הכניס אותנו בכוח לכנסת? רגע, שנייה, אנחנו לא קיבלנו קולות? אני באמת לא מבין אותו. רגע, שנייה, אנחנו לא קיבלנו קולות? לא, זה דמוקרטיה. רגע, שנייה, אבל 300,000 אנשים, רגע, 300,000 אנשים לא בחרו בנו, תגיד לי. מה, אנחנו, יש לנו זכות להיות במשכן הזה בדיוק כמו שלכל המפלגות. בש"ס יש דמוקרטיה, תגידי. ביהדות התורה יש דמוקרטיה. במרץ אפילו אין פריימריז. מה זה קשור? יש פעם אחת כותרת ליברמן ניצח? פעם אחת כותרת כזאת. קודם כל, ליברמן ניצח בזה שהוא קיבל מנדטים בקולות. כן, אבל זה שטויות, אבל פעם אחת כותרת. חבר'ה, תראו, אין זמן עכשיו לדבר. חברים, צריך לעבור מסיבת עיתונאים, דרמות, ראש הממשלה. 3 פעמים כבר לא היה בליכוד. תקציב של 11 מיליארד שקל לאזרחי ישראל. אנחנו נביא עוד תוכניות סיוע לאזרחים, לעצמאים, לבעלי עסקים. ותשמעו על כך בקרוב. ביום ראשון אצא לוושינגטון
שם אחתום על הסכם שלום היסטורי בין ישראל לאיחוד האמירויות. אנחנו הבאנו שלום בדרך שלנו. שלום תמורת שלום. וזה פותח עידן חדש בין ישראל למדינות ערב. אני עבדתי עליו במשך שנים, כתבתי עליו כבר לפני 20 שנה, והרגע הזה מגיע, ואני מעריך שמדינות נוספות יצטרפו למעגל השלום. רבים מכם דיברו איתי בימים האחרונים על מה שנחשף השבוע. כולנו ראינו את אותם גילויים מטלטלים על טיוח חקירות, שיבוש חקירות, מעשים שנעשו על ידי בכירים בפרקליטות ובמשטרה. אתמול גילינו איך קבעו חקירה שביקשה לבדוק את האמצעים הפסולים שהשתמשו בהם כדי להביא את ניר חפץ להיות עד מדינה. מח"ש רצו לחקור, והפרקליטות קברו את התיק. חוקר בכיר בתיקים נגדי ונגד רעייתי היה בניגוד עניינים חריף בשל היותו בזוגיות עם ג'ודי ניר מוזס, אותה כולם מכירים כריבה קשה שלי ושל רעייתי. אבל אותו חוקר בכיר עסק בתיקים התפורים נגדי ונגד רעייתי בניגוד לכל ההנחיות. גם כאן מח"ש רצו לחקור, בפרקליטות תפרו את התיק. אזרח ישראלי נהרג באום אל-חיראן והוגדר כמחבל, הוגדר כמחבל על לא עוול בכפו. גם כאן מח"ש רצו לחקור, בפרקליטות קברו את התיק. ולמה בפרקליטות עשו את כל זה? לא בגלל שיקולי אכיפת החוק, אלא בגלל שיקול אחר. אני אמרתי כל הזמן, יש דברים לא ראויים, לא בסדר, שנעשים בתוך החקירות הללו, ומשום כך לא רצו לחקור את הטענות על עבירות כאלה. מומי למברגר כתב במייל, שחור על גבי מייל, אני לא רואה מצב בעת הזאת שמח"ש נכנסים לבדיקת חומרים בתיק 2000, הוא מוסיף מסיבות מובנות, שלוש נקודות. שי ניצן, שתייח את פרשת אום אל-חיראן, כתב במייל, המפכ"ל אכן פעל פה באופן שערורייתי, אך יש אינטרסים של המדינה שצריך לשקול, זה רק יעשה טוב למי שרוצה ברעת המערכת. שלוש נקודות. ודי לחכימה. ברור שיש פה החלטות פוליטיות שהתקבלו על ידי בכירי המשטרה והפרקליטות, תוך כדי עיוות הצדק והחוק ועיוות האמת, והכל כדי להפיל את עבדכם, ראש ממשלה מן הימין, להפיל אותנו. אי אפשר שלא לזעזע. ואת ההתנהלות הזאת חייבים לחקור. אבל מי יחקור? המפכ"ל ששומר על החוקר? הפרקליט ששומר על המפכ"ל? אולי היועץ המשפטי לממשלה? האם ייתכן שהיועץ המשפטי לממשלה לא ידע את כל ההתנהלות הזאת? האם ייתכן שהוא לא אישר את ההתנהלות הזאת? אז אני נותן לכם הערכה זהירה, היועץ המשפטי לא יבדוק את זה. אין מנוס מחקירה עצמאית ובלתי תלויה. אזרחי ישראל רוצים לדעת את האמת, ורק כך אפשר להבטיח את שלטון החוק והדמוקרטיה. אין דרך לטייח את זה יותר. תודה רבה לראש הממשלה. אני חושב שהדיון הזה... אהלן, חזרתם אלינו. אהלן, יוסי פוקס. בעצם ראש הממשלה... אני יכול לדבר? יופי, חזרתם אלינו, אנחנו נמצאים פה ליד הכנסת. אנחנו לא סתם בחרנו היום להיות ליד הכנסת. אנחנו מרגישים שמתנהלת פה סוג של הפיכה משפטית שמגיעה לסיעה, עוד לפני שידענו שאנחנו מגיעים לפה,
שמגיעה לסיעה עם המחשבות, תסלחו לי שאני אגיד לכם, כי אני מדבר מהלב שלי, המטורפות של מנדלבליט, שרוצה להוציא את ראש ממשלת ישראל לנבצרות, בגלל שהפרקליטות עומדת בלחץ בלתי פוסק, יום אחרי יום מתגלים השקרים שלה, מוגשים עתירות על ידי קניאת בראשי, ועוד אנשים על מנדלבליט עצמו, שמתגלה יותר ויותר חלקו בפרשת הרפז. יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו, ערב טוב. ערב טוב. אני מגזים? ממש לא. אני גם עכשיו ראיתי את הידיעה הזאת של חיים לוינסון. עוד לא יבש הדיו ממה שמנדלבליט כתב בשבוע שעבר, שראש הממשלה יכול לכהן בתפקידו עד סוף משפטו, ופתאום היום הוא עומד לטעון, היועץ המשפטי לממשלה, שראש הממשלה נתניהו צריך לצאת לנבצרות מהותית. אגב, אין חיה כזאת. מה זה נבצרות מהותית? אין חיה כזאת. הנבצרות היחיד שקיימת בחוק יסוד הממשלה, היא שמישהו אינו קשיר, אדם בקומה, אדם במצב אחר שבו מבחינה אובייקטיבית. יוסי, אני לא רוצה לשגע פה את השר כמו בכל האולפנים האחרים. האם ראש הממשלה יכול לסרב להגיד ליועץ המשפטי לממשלה, או לנסות להתחיל להדיח אותו, או להגיד לו, אדוני, אתה ממציא המצאות, אני לא מקשיב לך. בוודאי, הוא חייב לסרב. אני אומר, תראה מכך, אם באמת הוא יוציא הודעה רשמית שנתניהו צריך לתת לנבצרות, הדבר הזה נעשה בחוסר סמכות, בניגוד לחוק יסוד, נתניהו צריך להגיד לו, אני מתחיל בתהליך הדחה שלך, רגע, הוא פועל ממניעים זרים. אני רק רוצה להקריא לך שבינתיים מוסי מעבירה לי הודעה מטעם היועץ המשפטי לממשלה, במענה לפניות אנחנו מעבירים כי עמדתו המשפטית של היועץ המשפטי לממשלה, בסוגיות נבצרות, כפי שמסרה לבגץ, טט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 
נכון. אני מקווה שזה המצב, כי זה היה קריאת חבל. גם ככה הוא הלך והגזים בכל צעד ושעל מול נתניהו, הפך את זה למאבק אישי. אם הוא היה לוקח את הצעד הזה גם, זה היה מדובר בהפיכה שלטונית שמבצע היועץ המשפטי לממשלה. אני מקווה שאכן הפרסום הזה לא נכון. בוא נחיה ונראה. יש לנו עוד המון מה לדבר איתך, ואתה צריך לרוץ למהדורה. יוסי פוקס, מזועזעים יחד על רקע הכנסת של נבחרי העם. היא מיותרת, כנסת מיותרת, לחלוטין. פלקט. יוסי פוקס, תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרנסה, אל תלכו לשום מקום. מיד נחזור לפה, בכניסה לכנסת. אלינו, אנחנו ליד הכנסת, שאני מקווה שתישאר רלוונטית ולא מיותרת, כדי להחזיק מיקרופון. ערב טוב לך, יורם אטינגר, מומחה ליחסי לישראל, לארצות הברית. תשמע, התרגשתי לראות שלפני כשבוע, שבועיים, אני צייצתי שמגיע לנשיא טראמפ פרס נובל לשלום. אני רואה שמישהו הציע את זה. בהחלט, יש איכון טוב של ועדת פרס נובל. יש לי ספק רב עם ועדת פרס נובל. זה אנדרסטייטמנט לדעתי, כן, מה שאתה אומר. תשקול אותו. אתה אומר את זה באנדרסטייטמנט דיפלומטי. לא, מציאותי, משום שהתכונה שיכולה לזכות את טראמפ בפרס נובל היא לדעתי שלום מתוך עוצמה. שלום מתוך עוצמה מצד אחד, וועדת פרס נובל זה דבר והיפוכו, כי ועדת פרס נובל זה שלום מתוך פייסנות. חשבתי שתגיד לי אם הוא יעשה מלחמה, כי אובמה יצר פה כאוס במזרח התיכון, קיבל נובל לשלום. טראמפ עושה שלום עם האמירויות, אז בעולם ההפוך שאנחנו נמצאים בו, אולי יגנו אותו. טוב, אני לא חושב שהנושא המרכזי שמעסיק את טראמפ, ושכן או לא יזכה את טראמפ, זה ההסכם הנורמליזציה המלאה עם האמירויות. שיחתם בשבוע הבא צריך להגיד בבית הלבן. אלא הנושא של איראן. טראמפ בלם את מסע הפייסנות המסוכן מאוד שהנהיג אובמה, בזכותה של איראן תוך תקיעת סכין בגבה של כל מדינה ערבית פרו-אמריקאית. טראמפ קטע את זה באבחה אחת ביום שהוא נכנס לבית הלבן. טראמפ חיסל את סולימני. טראמפ חיסל את אל-בגדדי. אלה תרומות מאוד מהותיות לשלום, יורם. אבל זה מנוגד לפרס נובל ברור. לשלום. בוא נעזוב פרס נובל. מה הסיכוי? אתה בטח מודע למאמצים שנעשים במישור של סעודיה. מה הסיכוי שתהיה פריצת דרך משמעותית גם עם ערב הסעודית? להערכתי, אין ספק שההסכם עם האמירויות הוא במידה רבה עקב הגיבוי
של MBS ל-MBS. יורש העצר הסעודי. כן. אבל סעודיה במיוחד, כמו כל מדינה ערבית אחרת, היא נמצאת תחת השפעה מאוד כבדה של הממסד הדתי המוסלמי, של הערכתי, ודאי בסעודיה, אבל גם במדינות אחרות, לא ייתן את ידו להסכם. קבל עדכון. השבוע, באחד המסגדים הגדולים, נדמה לי במכה, הדרשן של המסגד אמר, הגיע הזמן לעשות שלום עם מדינת היהודים. יכול להיות, והלוואי ואתבדה, אבל ככל שאני יודע, למשל במצרים, סיסי לזכותו עומד מול אופוזיציה קשה מאוד ומאיימת. מדינה הרבה יותר קנאית, יש לך את הסלפים, יש לך את האחים המוסלמים, אני חושב שהיא מדינה הרבה הרבה יותר קנאית ופחות אוריינטית למערב אבל, מסעודיה, עם הוואבים שם. אבל בסעודיה יש ברית עתיקת יומין וכמעט קדושה, בין משפחת סעוד או החמולה של בית סעוד מחד והממסד הדתי הוואהבי מאידך. שבירת הברית הזאת משמעותה למעשה ריסוק המשטר של בית סעוד. בוא נדבר לרגע על הבחירות בארצות הברית. טראמפ בסך הכל מצמצם את הפער, כי מה? כי הדמוקרטים מתחילים להבין שיש גם אנשים בדמוקרטים, למשל מניסוטה, מיניאופוליס, שם התחילו מהומות. נדמה לי שזה פעם ראשונה מאז ימי רייגן שיש מועמד רפובליקני שיכול לנצח. כי במינסוטה יש מצב שהוא טיפוסי לכל אמריקה. הערים הגדולות, מכיוון שמינסוטה, סיינט פול ומיניאפוליס, הן כמעט, הייתי אומר, בכיס של הדמוקרטים. לעומת זה, צפון מינסוטה ודרום מינסוטה, הפריפריה, שהן כפריות, הערים הקטנות, הן התעשייתיות והן החקלאיות, הן קרקע פוריה מאוד לטראמפ. אם מסתכלים על בחירות 2016, הכניסה של טראמפ לבית הלבן הייתה על הפעם ועל חמתם של מצביעי ניו יורק ולוס אנג'לס ושיקגו וקליבלנד ומיאמי ועוד ערים גדולות אחרות בארצות הברית. הכפר ניצח את העיר. סליחה? הכפר ניצח את העיר. הייתי אומר שההיגיון ניצח את הפשטנות ואת החלומות האוטופיים. היום החלומות האוטופיים של הרבה מאוד אמריקאים מתרסקים נוכח המהומות ברחוב בארצות הברית. למשל, אתה מדבר על מקום שהוא יוקרתי ביותר, האזור הצפון מערבי של מנהטן היום. המצב שם הוא שזה הפך להיות לאחד המקומות הריכוזים הגדולים ביותר של חסרי בית, שהפכו את המקום הזה לטוב ובו, וזה לצנינים בעיני מי שהיו דמוקרטים עד היום, ושוקלים בפעם הראשונה להצביע. אולי להצביע לרפובליקנים. יורם אטינגר, כרגיל, לא נגרף. תודה רבה, השכלת אותנו. רבה. ערב טוב לברוך ידיד מהאולפן. טוב, שמעון. הרשות הפלסטינית, העניינים של האמירויות, הרשות מגמישה את ההתנגדות. מה קורה? וזה לא עוזר. ממש לפני שעה קלה דוחה כנס הרי החוץ הערבים, דוחים אפילו הצעה מרוקחת של הפלסטינים, שרק הסתפקה בלדחות את הסכם השלום. גם זה נופל. הלם ברשות הפלסטינית, עזוב את הודעות הגינוי של החמאס והג'יהאד. גם ברשות הפלסטינית אומרים, נפלה המסיכה. אפילו הצעה מרוקחת לא זכתה להסכמה. זה קורה בצל מפלות חוזרות ונשנות בזירה המדינית. צריך לציין שעוד טרם שהגיעו שרי החוץ לפגישה, אימו הבחריינים על הפלסטינים, שאם אתם הפלסטינים תדרשו הצעת גינוי, אנחנו הבחריינים נשים הצעה נגדית, מה שמעלה את הרושם ברמלה שהבחריינים בדרכם להסכם נוסף. הדבר קורה למרות שהפלסטינים... רגע, ברוך, ברוך. ברוך, רגע, תשמע, בוא נעשה קצת פיקנטריה. כמה עשו הערפת, או בני משפחתו של הערפת, שאימו על הרשות, קשורים להחלטה של אבו מאזן להתקפל ולהיות יותר עדינים? להבנתי, מה שגרם לאבו מאזן להתקפל זה איום מצרי די חמור, סעודי, וגם מסרים שהגיעו מהאמירויות. לא סוהא ערפאת ולא מוחמד דחלן, לא הם הביאו לכך.
הנה מזכ"ל מדינות המפרץ קורא לאבו מאזן לפני מספר ימים להתנצל, לחזור בו. שים לב, אתמול מפרסם אבו מאזן הודעה נשיאותית שאומרת די, אסור לפגוע בסמלי ריבונות של מדינות ערביות ולא בשליטים ערביים. רק מה, אבו מאזן נזכר בזה בערך חודש לאחר שנזרפו הדגלים במסגדים בירושלים. הדבר קורה במסגרת לחץ כלכלי כבד מאוד על הרשות. שים לב, אפילו בקשה חוזרת של הרשות לקבל 100 מיליון דולר כרשת ביטחון כלכלית סורבה, אפילו הלוואה על כספי המיסים שמוחזקים בישראל סורבה, מה שמראה לך מפלה אחרי מפלה, שלא לדבר על פתיחת השמיים בסעודיה, שלא לדבר על המסרים החיוביים מצ'אד ובוודאי מסעודיה. הפלסטינים אכן מרקחים, הרבה מאוד מהדוברים מחוגיו של אבו מאזן מתנצלים בפני האמירויות, הם אומרים לעם הפלסטיני, לציבור הפלסטיני, בואו לא נשכח של 300 אלף מאחינו חיים באמירויות, אבל כאמור זה לא עוזר. אני יכול לומר לך שברמלה לי אומרים ביומיים שלושה האחרונים, בפעם מי יודע כמה, אפילו היוזמה הערבית, שאנחנו עושים הכל כדי לאחוז בה, אפילו היא נמצאת בסכנה, ראה, הנה הסעודים פותחים את השמיים לאלעל, ראה, הנה אפילו הצעה מרוקחת, לא גינוי, אלא סירוב בליגה הערבית, נופלת. אבו מאזן בתקופת דמדומים... באור ידיד, באור ידיד... ברוך ידי, אנחנו חייבים לשים נקודה או פסיק, או אני לא יודע אגב, איזה סימן פיסוק הכי מתאים לך, אבל ערב טוב, תודה רבה לך. גם לך, להתראות. השכלת אותנו מאוד. ביי ביי. תודה. ואנחנו נצא לפרנסה, תכף נשוב. חזרתם אלינו, אנחנו ליד הכנסת, חנן המיור, ערב טוב. ערב טוב. האיש שלא מתייאש ולא נמאס לו לחשוף את השקרים ואת ההזיות של עיתון הארץ. עכשיו יש לנו משהו חדש, נדמה לי על חנן אל-אחמר. האיש שזכה שהתחביב שלו יהיה גם הפרנסה שלו. תפרגן לי. האמת? תפרגן לך, אתה ברוך חביב. זו האמת. על מה בא לך לדבר? אתה רוצה לדבר על דברים כאן, זה גם בסדר. היה לנו היום מאמר של לודה בשרת בארץ, שכמובן, ודי כרגיל, פשוט שיקר. אין מה להגיד, פשוט שיקר. הוא טען שחאן אל-אחמר היה על הקרקע עוד לפני 67, שזו טענה שיש לה נפקות וחשיבות, מכיוון שהם היו לפני 67. הם הגיעו לפני הכיבוש, זו הטענה הייתה. טוב, זה כמובן שקר מוחלט. נכון. ויש לנו תצעות שמוכיחות את זה. תצעה, תצלומי אוויר, כן. כן, תצלומי אוויר מתוארכים משנת 67 שרואים שהגבעה ריקה, ואז במשך השנים איך שהיא הלכת ומתמלאת, דווקא די הרבה זמן אחרי 67 זה רק התחיל המקום הזה לעלות על הקרקע, אבל מה שמעניין זה שהשקר הזה הוא עוד חרוז במחרוזת שלמה של שקרים, שהם ביחד הופכים לתופעה מדהימה. האיש הזה משקר... סיפר לי כתב מהארץ, רוצה לשמוע סיפור? על הנקודות, שנייה רגע, על הנקודות החשובות ביותר... ואף אחד לא בודק את זה, אין עורך. של תולדות הסכסוך. אין עורך. לא, הם זורמים איתו, זה כאילו אומרים לו, תשמע, תגיד מה שאתה רוצה. תגיד שהערבים רצו את תוכנית החלוקה והיהודים לא, נפרסם. תגיד שהערבים היו, החזיקו ברוב הקרקעות פה לפני 100 שנה, למרות שהם החזיקו ב-14% מקסימום, נפרסם. תגיד בשבוע שבו תובחים את משפחת סולומון שם בנווה צוף, שהמאבק שלהם הוא בדרכי שלום ושהוא מופת אזרחי, נפרסם. בכל נקודה אפשרית הוא פשוט משקר, והם זורמים איתו. רוצה לשמוע סיפור? נו. סיפר לי כתב בארץ, די מוכר. כן. עשה איזה פדיחה. לא נגיד מה, כולם מכירים את הפדיחה, אבל אני לא אגיד אותה, כדי לא לזהות אותו. תגיד לי אחר כך. אחרי זה אני אגיד לך. הוא ניגש לעורך. כן. ואמר לו, תשמע, נדמה לי שעשית פדיחה. אתה יודע מה העורך אמר לו? לא. אתה כותב בארץ. אין פדיחה, אתה מצוין. סומך עליך שמה שאתה עושה זה בסדר. סע, תמשיך הלאה. אז בשביל מה? אז בשביל מה? רגע, אתה מבין את זה? אני אתה מבין את זה? אני עונה זה עיתון. בשאלה על שאלה. זה עיתון, תגיד לי, איך... תשמע, אני גדלתי רואה רחוק מבית מעריב. לא. זה רואה שהייתי הולך בקרליבך, שומע את הצ'קצ'וקים של המסוע, שהולך להעיף את העיתון לבוקר. אף פעם לא רציתי להיות עיתונאי, זו האמת. לכן הלכתי ללמוד ארכיאולוגיה. אבל זה יפה, אתה... האנשים האלה, אין להם כבוד למקצוע עיתונות, תגיד באמת. תגיד לי, אתה זוכר מה קרה? זה לא מעניין אותם. אתה זוכר מה קרה לפני בערך חודשיים בניו יורק טיימס? כן. הסירוב עם הסנאטור, אתה מתכוון? התפוטר עורך מדור דעות, מכיוון שהוא אישר לפרסום מאמר שמבחינתם היה חצייה של קו אדום. אגב, בעיניי... הוא אמר סנד דה טרופס, זה היה שם המאמר,
שאדם שנדמה לי בוגר הרווארד, שאמר, סנטור שאומר שיש אלימות, send the troops, הוא לא אמר לפתוח בירי חלילה. לא, זה חוק. זה חוק אמריקאי. על זה הוא היה צריך להתפטר. הוא התפוטר, מה למדנו מזה? שאנחנו משתגעים? לא, אנחנו מדברים על שאלה עיתונאית יסודית, כן? אני מדבר על ההפעלה של התועמלן השקרן הזה, עוד הבשרת מעל דפי הארץ, כן? מה למדנו? למדנו שלאורך מדור דעות יש אחריות על התוכן של זה. אחריות שיכולה להגיע עד כדי התפטרות או פתרות. תראה, היה רעיון לא מזמן. אז איך זה יכול להיות שהעוד הבשרת... היה רעיון עם חנוך מרמרי, לא מזמן. כן. ושאלו אותך חנוך מרמרי, מה היית מטפל, מה היית מתקן בארץ? כן. הדבר הראשון שהוא אמר, ברעיון שהיה מפרסם בשישי הזה, הייתי מפרסם את עמוד הדעות, אני לא מוצא את מקומי שם. נכון. אני לא מבין מה הולך שם, פחות או יותר הוא אמר שזה הזיה. נכון. בוא נזכיר, חנוך מרמרי זה שמאל על טורבו... חנוך מרמרי זה שמאל... חנוך מרמרי זה שמאל... אבל הוא ישגו נראה לי. בדיוק. אתה יודע מה הוא אמר? הוא סירב למכתב הסירוב פקודה, והוא סירב מה שגדעון לפי כתב, על טייסים רוצחים. נכון. ובין השאר רק זה הוא הלך. נכון מאוד. הסיפור שם היה רק קוף. ואתה יודע מה הוא אמר לי? הוא התראיין לאתר שלנו לפרספקטיבה אחרי שהוא עזב את הארץ, ואתה יודע מה הוא אמר לי? נו. הוא אמר לנו, עיתון הארץ הפך משחקן במגרש למשקיף מהיציע. הוא איבד את הנגישות, את זה הוא אמר עוד פעם בריאיון, הוא איבד נכון. את הנגישות למקבלי החלטות את זה, הוא איבד את המידע, את הזה. הוא פשוט הפך למשקיף מהיציאה. ואני מוסיף, לא סתם למשקיף מהיציאה, לזה שזורק חפצים מהיציאה. זאת אומרת, זאת אומרת, אני לא רוצה... מה אמרת? פירי לא. אדם? אני חושב... לא, כי התוכנית הזאת היא מאוד סולידית. גם עמוד הדעות שלהם הוא מאוד סולידי. הנה, תראה מה הם כתבו שם הבוקר. אני אגיד לך מה הגאונות שלהם. פגש מישהו, ידיד שלי. כן. או ידידה, לא משנה. כן. זה חידה. אוקיי. והוא אמר לו אותו ידיד או ידידה, אני מחזיק ממך, או ממך. כן. אבל איזה ערך יש לך הולך קשר עם בן אדם כמו ריקלין? אז הוא, יענו, תראה, כך וכך. הוא אומר, לא, או לא, אני הייתי שם לו מוקות. והידיד או הידידה שלי מסבירים כמה... הוא עבר על הציוצים שלי, ואני לא מקלל, כן, ואני כן. לא זה. ואחרי זה, שהוא פגש אותי, הוא אומר לי, ולא שמתי לב אפילו, שכשהוא בא בטענות עליך על אלימות, הוא אומר, אני אתן לו מכות. כן. תקשיב, הם גאונים. הם גאונים. הם לא גאונים, לא נכון. זה לא, אנחנו זה מטומטמים. זה לא הגאונות, זה שני. הם מקללים, באמת, לא, הם לא. מקללים. נתן זהבי, הוא לגיטימי. אז מה אתה רוצה, גם ברק כהן מהצד שלך? לא, אתה הרי לא רוצה. אתה יודע מה נכון? אני רוצה? אני רוצה שנפסיק להתנצל. אני רוצה שנפסיק להתנצל, אנחנו מרגישים לא נוח. נתן זהבי פותח את הג'ור שלו, הוא גיבור. אבל... יוסי ורטר מקלל בכל טור שלו בארץ. הוא נחשב פרשן גדול. ומה רמת ההשפעה שלו? הרי ראינו את הסיקר של דרק. לא יודע. 2%. אתה מזלזל בארץ, לדעתי לא בצדק. לא, אני... אתה מנה, אז למה אתה עוקב אחרי הארץ בלי הפסקה? בגלל שזה עיתון שהוא מכשיר תעמולה נגד המדינה. כל קצינה בקטר, אדוני, כל הדיפ סטייט, מה שנקרא, אבל אני אגיד לך משהו, כל האלימות הזאת שאתה מתאר על זהבי ואלה. אתה רואה בזה מתקפה נגדך, אבל אני חושב... נגדנו. אבל אני חושב... אני לא סיפור. אבל אני חושב שזה מחליש אותם, מכיוון שהציבור מסתכל ומסיר את התמיכה שלו, מסיר את מקטין את האמון שלו, ואנחנו רואים את זה. אתה אומר להמשיך להיות קולים. כן, אנחנו צריכים לשמור על ענייניות, ולתת להם להתפרע ולהשתולל. צועקים לי פתאום, צא לפרסומות, למרות שלא שמעתי לפני זה שאמרו לי כלום. כן. יצאתי לפרסומות. אנחנו, ערב טוב, אנחנו בכנסת, פשוט אמרו לי לדבר על המוזיקה, ושרה בקד ריחה אותי, אמציה סמכה, ערב טוב. ערב טוב. כלכלן, בכיר. כן, אפשר להגיד. מחמיא לך, מה אכפת לך? תגיד לי, הקטע, מצב המשק הזה נורא, או שאנחנו נתגבר על זה? We shall overcome. מצב המשק יותר מנורא. מה יש יותר מנורא? תשמע, האוצר פרסם תחזית לשנים הקרובות, שהממשלה תצטרך לקצץ בערך 60 מיליארד שקל בכל שנה בשלושת השנים הקרובות, וזה עוד לפני בין 100 ל-150 מיליארד שקל של התוכנית של המיוחדת של הממשלה של קורונה. אתה מאמין במשפט צרת רבים נחמת טיפשים? לא, מה זה קשור? אני אגיד לך למה, כי כשאתה מסתכל על יחס תוצר, חוב תוצר, או אתה מסתכל על המצב של מדינת ישראל יחסית למדינות ה-OECD, יחסית המצב שלנו לא כזה נורא. אפילו יש שיגידו שהוא... הרבה יותר המצב טוב. המצב שלנו לא כזה נורא, כי התחלנו מנקודה טובה יחסית. אוקיי. כחלון הרס אותה קצת, אבל עדיין, אבל בשנים עדיין. שלפניו, הצלחנו להגיע למצב טוב יחסית, בזכות ביבי של 2003-2004,
אז מה? אז אנחנו זורקים את הכל לפח? לא, אני אומר... זאת אומרת, עדיין... כי פתחת ואמרת שהמצב יותר נורא, ואני אומר, יש קשיים, המצב לא פשוט, אבל זה לא קטסטרופה. אבל זה מידרדר... עובדה שמדינות אחרות במערב הסתדרות. אבל זה מידרדר לקטסטרופה. מדינות אחרות במערב לא הבטיחו לתושבים שלהם שנה חלת קדימה. ו... ישראל כן? אז בוא... ישראל ודאי שכן. אז בוא שים, את, שים יוני, את האצבע. עד יוני 2021, כל מי שרוצה לשבת בבית ולקבל כסף מהמדינה יכול לעשות את זה. אני רואה את זה כמעסיק, שעובדים אומרים לי, לא משתלם לי לבוא לעבוד, אני מעדיף לשבת בבית ולהמשיך לקבל את החלת. אני אגלה לך סוד, יש רק... מקומות מסוימים בארץ, בעיקר בצפונה, שבאים המעסיקים, עושים עסק עם המועסקים. נכון. הם לוקחים את החלט, מתחלקים חצי-חצי. נכון, משלמים בשחור, אפשר גם לא לשלם בשחור, אפשר לשלם בחשבונית. נכון. ועדיין לקבל את החלט, אבל רוב גדול של המועסקים האלה לא יחזרו לעבוד. הדור הצעיר מתחנך לשבת בבית, מתחנך לבטלה. יש לו עכשיו בשנה הקרובה לפחות תמריץ לעשות את זה, והדברים האלה יגרמו לנזק צר טווח ונזק ארוך טווח למשק. מה היית מציע? ראש הממשלה עכשיו פה רואה אותנו. א', צריך להכריז על תוכנית חירום, וכמו שעשו ב-84, ולעשות צעדים שעד היום פחדו לעשות אותם, ועדיין פוחדים לעשות אותם. התוכנית קיצוץ של קאץ לקיצוץ במגזר הציבורי זה בדיחה. בסוף, גם על זה ההסתדרות נעמדת על הרגליים האחוריות שלה, והפגנות, ומאיימת להשבית את המשק. בסוף הוא יחסוך... שר האוצר נסוג, אתה ראית? הוא בינתיים לא נסוג, הוא הלך לעשות שיעורי בית. הוא הודיע שהוא לא יעלה את זה, הוא תכנן לעלות את זה בממשלה, הוא לא הודיע. אצלנו בצבא שאני הייתי בו, קראו לזה נסיגה. אצלכם כנראה קראו לזה קידום לאחור. וגם הדבר הזה, זה בדיחה. בסוף, גם אם כל התוכנית הזאת תתממש, זה יסתכם לשלושה עד חמישה מיליארד שקל בשנה, אנחנו מדברים על פער של 60, כן? ובמקביל מפרסמים כל מיני תוכניות הזויות, להוריד את המע"מ ב5%, זה אומר 25... לעודד את הצמיחה. זה לא מעודד את הצמיחה, אין לזה שום משמעות. זה, מה שכן, זה יגרום ל25 מיליארד שקל בשנה גירעון נוסף. מה שצריך לעשות, זה צריך קיצוץ מאוד רחב במגזר הציבורי, קיצוץ של 30%, לא במשכורות, בתקנים. לתת עכשיו למנכ״לי המשרדים... אתה רואה שמפלגת הרמטכ״לים לא נותנת לזה לקרות. נכון. אתה רואה את גנץ? נכון. הם לא נותנים לזה לקרות. בסדר. זה אחד מהסיבות שלהם. ואתה חושב שזה, שאם הם ייתנו לזה לקרות, אז זה יקרה. ההסתדרות עדיין יושבת על השלטר. מה שצריך לעשות... אם היה לזה רוב פוליטי, היה לזה יותר קל. אם היה לזה רוב פוליטי, זה היה יותר קל. היה צריך לעשות חוק, ממש לעשות מצב חירום לאומי, ולהפעיל את חוקי החירום הלאומיים, כלומר, לבטל את היכולת של ההסתדרות לשבת על השלטר, ולעצור את המהלך הזה, זה הדבר היחיד שיציל אותנו. אמץ סמכאי, שתהיה לך שנה טובה, תודה רבה לך. הזכלת אותנו, וערב טוב לשר הבק. שלום, ערב טוב ריקלין. חבל שאת מורידה את המסכה. נכון, אני מאוד רגיש לדברים האלה. עם שכתוב עליה חכימה. הסיפור שלי... עשיתי אותך, החכימה זה כאילו, זה אומאז' זה מחווה שלך לשי ניצן ודי לחכימה? לא. איך החוש הומור שלי? אגב, אני לא אומר שהחוש הומור שלי לא משהו. לא, אני רק רוצה להגיד לך שיש דברים חוץ מפוליטיקה. אנחנו שנינו עושים כל היום פוליטיקה, ואני צודקת. עם עניינים, עם סיפורים שהם נצחים. האמת שדווקא אנחנו הולכים להקליט שיר ביום חמישי, שיר לשבת, השלישייה שלנו, שתדעי, את השיר של עד איראן. אתם לא שומעים שירת נשים? שומעים, למה לא? את רוצה לבוא לשיר? כן. אנחנו נדבר על זה. בואי תספרי לנו מה זה חכימה, שר הבק. חכימה זה פרויקט שהושק היום, אתר אינטרנט. שעלה לאוויר, הנה, אתה יכול תוך כדי וגם... כתבת אשכנזי, מזרחי, מי שרוצה קצת חינוך יותר מזרחי. את מזרחית? אני חצי-חצי. מה את? חצי אלג'יראית, חצי פולנית. מי אלג'יראי? סבא וסבתא מצד אמא, נולדו באלג'יר. עכשיו... יפה, גם אני, אמא שלי טוניסאית. בבקשה. אז עכשיו אני רוצה לשאול לך... הרגשתי איזה... כבוגר מערכת החינוך הדתית, וכבן לאמא טוניסאית, האם אתה יודע, למשל, מי זה רבי חלפון הכהן? כלום. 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 אני רוצה להגיד לך שכל... רבי רפאל אנקאווה. כלום. רבי רפאל ברדוגו. הבן איש חי, אולי קצת יותר. לא, אני מודיע לך שגם הבן איש חי, אני רוצה להגיד את האמת, למדתי בישיבות של הציונות הדתית. לא מכירים? לא שמעתי לא על הבן איש חי ולא על רבנו בחיי. לא שמעתי מילה. את כל זה, אחרי זה. אין, הייתה התעלמות מוחלטת מכל חכמי המזרח. נכון. ומה שאת עושה בעניין הזה, אני רוצה להגיד לך, בלי ציניות, כל הכבוד. תודה רבה. אז מה שעשינו בעצם, העלינו מאות סיפורים שבחרנו ממש ככה בפינצט, הסיפורים שיש להם מסר להיום, כאן ועכשיו, לא הסיפורי מופתים,
ויש שם גם סרטים וגם פודקאסטים וגם שיעורים. פודקאסטים אנחנו מעלים עכשיו. מי עומד מאחורי זה? של מי היוזמה? אנחנו יושבים במט"ח, המרכז הטכנולוגיה החינוכית. ליד הקניון? ליד האוניברסיטה בתל אביב. חשבתי שלפחות קפה, הוגת שם, אוקיי, כן. ומי שעומד בעצם מאחורינו זה משרד החינוך, ועדת ביטון, שניסתה בעצם לעשות תיקון במערכת החינוך. ונדמה לי שהיה דיון למה הם לא הצליחו. משרד למורשת וקרן אביחי. אבל שרה, הם לא הצליחו. הייתה או החלטות עוד בתקופה של בנט? ההחלטות היו מאוד מאוד רחבות. אוקיי. אחד הדברים שהם כן הצליחו לעשות, כלומר, הצליחו לתת כסף כדי שאנחנו נעשה, זה את חכימה, ובאמת... את עומדת בראש חכימה? אני ראשת חכימה, אתה רואה? שיו, בואי נע. יש לי הרבה דברים להגיד על הראש הזה. דוקטור חזי כהן הוא העורך של, של האתר הזה, ובעצם מה שאנחנו עשינו, זה לקחנו דמויות שיש להם מה להגיד לנו לישראליות של היום. כי אני אומרת, אם היהדות המזרחית הייתה חלק מהישראליות, אז השבת פה הייתה נראית אחרת, אז הגיור פה היה נראה אחרת. אחרת. הדיבור היה, נכון, הכל היה נראה נכון. אחר. ואנחנו החמצנו, המון המון שנים החמצנו, ואנחנו עכשיו במקום לא כועס ולא שום דבר, אבל בא להוסיף, בא לתת, ואני חושבת שאנחנו חלק מאיזו תנועה הרבה הרבה יותר גדולה. יש לכם קשר עם תור הזהב? יש לנו קשר עם הרבה, גם עם תור הזהב, עם הרשת המסורתית, עם, יש, יש המון המון יוזמות. איך היוזמה הזאת מתקבלת? יש איזו תנועת מלקחיים כזאת שקורית עכשיו מכל מיני מקומות של זרמים שמתחילים להגיע, וזה באמת שטף. אתה יודע, פעם היו אומרים, בואו ניתן מקום למזרחים, אז היו מביאים את יל גולן ואני לא יודעת מה. זה לא חוכמת הקהילות שלנו. סכם. זה פופ מזרח תיכוני או טורקי, או אני לא יודעת איך לקרוא לזה. שאין בו רע אגב, אבל זה לא הסיפור, זה לא העומק. זה לא העומק שלנו. אנחנו לא מכירים את ההיסטוריה והמורשת הזאת. נכון, זה לא העומק. עכשיו, אני גיליתי כל מיני דמויות מופלאות. למשל... מי הכי הדליק אותך? למשל, מי שהכי הדליקה אותי זאת פרחה ססון. שמעת עליה פעם? פרחה, אני יכול להגיד לך, זה מלשון שמחה. פרחני, נכון, זה בערבית זה לשמוח. נכון, אבל... מאיפה היא חיה? איפה היא הייתה? היא הייתה ממשפחה עיראקית. קראו להם משפחת ססון, הם היו הרוטשילדים של המזרח. אוקיי. הם חיו בהודו. היא הייתה בתחילת המאה הקודמת, מנכלית של תאגיד עצום, שהתחיל מבריטניה ועד לסין, והיא שלטה על הדבר הזה. היא הייתה גם אישה מאוד מאוד חזקה מבחינת היכולות הכלכליות שלה, והיא הייתה גם תלמידת חכמים. היא דברה המון שפות, היא עלתה לתורה כשהיא הייתה מתארחת בעיראק, והתכתבה עם הבן איש חי, והיא סיפרה לו פעם... הבן איש חי אישר לה לעלות לתורה? את זה אני לא יודעת, אני לא אגיד את זה, אבל אני אגיד לך כן התכתבות שיש לנו ממש את המכתבים, שהיא מספרת לו שהיא הלכה לשיעור גמרא בלונדון. והיא ככה מספרת את זה בחשש, כי היא לא יודעת איך הוא יגיב. בכל זאת, אוקיי, את לומדת, אבל גמרא זה כבר משהו של נכון. גברים. בזמן שבלונדון עוד נשים נלחמות כדי להצביע, כן? זה באותם שנים. ברור. ואז הוא כותב לה, נו, והם יודעים ללמוד גמרא? זה הבן איש חי, כותב לפרחה ססון. אז הנה, יחס מאוד מעניין בין שתי דמויות מדהימות שאנחנו לא האם מכירים. האם אתם משלבים את הלימוד הזה גם עם פיוטים ושירה שחסרים לנו, גם של ארץ ישראל וגם של המזרח? כי יש פיוטים נפלאים פשוט שאנחנו... נכון, אנחנו לא, אבל יש את אתר פיוט של הספרייה הלאומית, שהוא באמת אתר נפלא ויש שם הרבה מאוד חומרים. אתה רוצה סיפור? כן. סיפור שמתאים לדעתי לחודש אלול, בדיוק על הבן איש חי. חיברת. הבן איש חי היה לומד כל... לא, יורם אומר לנו אין זמן לסיפור. אין זמן לסיפור, אתם חייבים לקרוא את הסיפור הזה. במשפט, תגידי במשפט. לא, לא, אני אגיד לך משפט אחד, משפט אחד. קודם, זה משהו אחר, כן? קודם רסי ואחר כך רשי. מה זה אומר? קודם תפעיל את הראש, אחר כך תקרא את הפירושים. יפה, מי אמר את זה, בן איש חי? לא, אני לא זוכרת עכשיו. שרה. תפס באתר. לכי יבוא הביתה ועכשיו תעדכן אותנו. חברים יקרים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נפרדים ממכם, כמה הכנסת. תודה רבה, שרה בן. תודה רבה, ריקלין. ראשת חכימה. ליטל שמש, באולפן בירושלים, ערב טוב.